אלן, אנחנו נפגשים לתקשור חדש מתואר. בדרך כלל אני מצלם ומעלה בימי שישי, אבל הלילה אני נוסע למטר מטאורים בדרום, ומחר אני ישן. אז אני מקדים את הצילום להיום, ומאחר וביקום אין טעויות, אז כנראה שזה הזמן. מי שלא מכיר לי קוראים שחר בן פורט, אני מתקשר קבוצת ישויות שקוראים לה תואר, ובדקות הקרובות אתם הולכים לשמוע את התקשור, אני הולך לתקשר אותם, הם ידברו. כמו תמיד אני לא בא עם שאלה ברורה מראש, אז אני לא יודע מה הם, על איזה נושא הם ידברו, ובכל מקרה אני גם לא יודע מה הם יגידו, גם אם הייתי בא עם שאלה. זהו, אנחנו ניפגש עוד מעט. אם כך שלום, אם כך אנו מתחילים לומר מספר מילים בדרך זו או באמצעי זה, בנקודת זמן זו, שאיננה בהכרח קשורה בזמן בו מסר זה מוקלט. נקודת הזמן היא נקודת זמן שבה מסר זה נצפה ונשמע. זהו הזמן שבו אנו נפגשים. בתוך כדור הארץ, בתוך בני אדם בזמן הזה, יש מאומה. יש מאומה משום שיש קושי להסתתר מפני האור. ומה שאולי נתפס בתור פרדוקס, משום שיש בני אדם אשר יגידו שהעולם הולך ומחשיך והתנהגויות של שליטה הופכות להיות יותר קיצוניות. אנו נאמר שכל זה הוא תולדה של העובדה שקשה להסתתר מפני האור. האור חושף, האור מראה את מה שבעבר אי אפשר היה לראות, את מה שבעבר היה רצון שלא יראו. האמת נחשפת. לעתים זה קורה במודע, בני אדם בוחרים לבטא את עצמם בצורה יותר רחבה מבעבר. לחלק מהאנשים הדבר קורה בעל כורחם, משום שהנטייה של בני אדם היא להסתיר ולהסתתר. הסיבה שאתם פעמים רבות עושים זאת זה בעקבות אשמה ובושה שאתם מרגישים. אשמה על כך שאתם לא כפי שאתם אמורים להיות. בושה על מי שאתם. אלו הם רגשות קשים להרגשה. הם באופן אוטומטית גורמים לכם להתכווץ ולהסתתר ולעיתים לרצות להיעלם. ואתם בטוחים פעמים רבות שמשהו אצלכם באמת לא בסדר ושאתם צריכים להשתנות. והאור שבא מתנגש עם האשמה והבושה הזו, משום שאז לעיתים אתם פוגשים צדדים בעצמכם שלכאורה מוכיחים לכם שאתם לא בסדר. לעתים זה קורה משום שהאור חושף בכם צדדים ששוברים את מה שחשבתם על עצמכם ומחייבים אתכם לראות שאתם יותר ממה שאתם. כך או כך, בזמן הזה אתם חווים התנגשות בין הדעות והתפיסות שלכם של מי אתם לבין המציאות. אנו לא נאמר מה נכון ומה לא נכון, לא רק משום שהמסר הזה הוא קולקטיבי ואיננו אישי, אלא משום שאת האמת כל אחד אמור למצוא בתוך עצמו. אבל אנו כן נאמר שרגשות אלו של אשמה ובושה כדאי לשים לב אליהם בזמן הזה, ולהתעכב, לעצור, כאשר אתם מרגישים רגשות מהסוג הזה. לזכור שאשמה ובושה הם תולדה של אי-הבנה. אי-הבנה לגבי זכותכם הטבעית להיות מי שאתם בתוך העולם הזה. זכויות כאלו נשללו מכם ברמה כזו או אחרת. ומתוך מציאות זו של היעדר חופש, האשמה והבושה הפכו להיות הסוהרים אשר שומרים עליכם בתוך התא. אז יתעכבו, אז ייצרו כאשר אתם מרגישים אשמה ובושה והביאו אהבה למקום הזה. הסכימו להרגיש את הרגשות, דברו עליהם,
בקשו ריפוי, משום שהם אינם האמת, אך הם מכתיבים לעתים בצורה משמעותית את ההתנהלות שלכם. אז הסכימו להרגיש את הרגשות הללו, וזכרו שאתם אינכם רואים את עצמכם כפי שאתם באמת. זו עירייה צרה, שאין בה קבלה, שאין בה חמלה, שאין בה אהבה. יש בה כאב, יש בה פחד, יש בה כעס בריאה הזו, יש אשמה ובושה. הרגשות אלו אמיתיים ככל שהם מורגשים, הם אינם האמת של מי שאתם. ואם תסכימו להתייחס אליהם באופן הזה, אם תסכימו לתת מקום לרגשות הללו, אתם יכולים להפוך את החוויה הרגשית הזו לשלב בתהליך של התפתחות, בעוד שכיום פעמים רבות הרגשות הללו הם מעצור, שבגלל שאתם מרגישים ככה, אתם אינכם פועלים ואינכם יוצרים ואינכם מבטאים את עצמכם. שימו לב בזמן הזה, הסכימו לתת לרגשות האלה להיות ולחלוף, ולהסתכל על האמת של מי שאתם באור חדש. וכדאי לזכור שהאור תמיד בא יד ביד עם אהבה, וכאשר אתם מוכנים להסתכל על מי שאתם באמת, כאשר אתם מוכנים להיחשף, הסכימו לתת מקום גם לאהבה. ובזאת אנו נסיים. שמחנו. אם כך שלום. הם חיברו במסר הזה כל כך הרבה נקודות ומילים וזוויות שאני מתעסק בהם בתקופה האחרונה, זה התחבר הכל כזה לאיזה... מדהים אותי כל פעם מחדש שזה קורה. זהו, אני חושב על זה שלא סתם עדיין אין וילון, כבר לדעתי וידאו שלישי ברציפות, שבוע שלישי ברציפות, שאני עוד לא... עוד רואים אור מאוד חזק מאחוריי. וכל מה אני אומר עצמי, זה לא בסדר, זה לא בסדר, אתה כבר צריך לתלות את הוילון, והיה שם ארון, והזזתי את הארון, ועכשיו אני אומר עצמי, אולי לא סתם האור הזה עובר בצורה כל כך חזקה. אמנם לא אידיאלי, ואני מקווה שבשבוע הבא כבר יהיה וילון, אבל אני אומר, אולי זה באמת תזכורת לכך שזה זמן אמת, זמן שינוי, זמן ריפוי. זהו, תודה רבה שהקשבתם, שצפיתם, אני מקווה שזה נגע בכם, ואנחנו ניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.